שמחה גדולה. כתבה ריקי זקן. רום אוהב שמחה גדולה ומסורבלת, לא שמחי קטנה ומקרבלת. שמחה גדולה ללה, זה נפלא. כי אם פתאום תופיע ותחליט להישאר, אפשר שם יחד להסתתר. ואפילו אם תגיע חברה לבקר, יהיה מקום גם לה, כי השמיכה גדולה. שמיכה גדולה ללה, זה נפלא. לא אין על זה ויכוח, לא תוכל להיכנס אף רוח. שמיכה גדולה, זה כיף, תמיד אפשר להצטרף. נבנה בית אם נרצה, ואת הבית נחסה בתוך שמיכה גדולה.